כן, יש רעיון מאחורי זה, שאתה יודע להעריך משוואה שאתה לא יודע לפתור, אתה יכול לתת לה הערכה. נגיד, משוואה כזאת היא לא פתירה, נגיד, מבחינתכם. אתה יכול להעריך אותה, להציף קצתים, לראות איפה פחות או יותר התשובה. זה אומדן, זה גם טוב. יאללה, תרגיל אחרון ונצא להפסקה. עם העופות. יש פה צפרדעים. יש פה מכונית. צפרדעים. מכונית, יורי, בוא נעשה דעיכה. מחיר מכונית קטן כל שנה ב10%. כיום ערכה 120,000 ש"ח. מתי יהיה ערכה 78,732 ש"ח? יאללה, רביעייה. M0, MT, QT. תרגילים קצרצרים, לא לקחת את זה, זה גם חבל. מאוד מאוד קל. כמה כזה יש על הדוגמאות? בדרך כלל יש תרגיל אחד כזה. בדרך כלל, לא תמיד יש, אבל בדרך כלל. מחיר מכונית קטן כל שנה ב10%. אוקיי, מה יש בזה M0? היום כמה המחיר שלה? 120,000 ש"ח. מה היה המחיר שלה שבעתיד? 78,732 ש"ח. מה ה-Q שלי? זה קטן ב10% כל שנה. 0.9. אם זה קטן ב10% זה 90%, ו-90% זה 0.9. ומי שרוצה עושה 1 פחות 10 חלקי 100. ו-T זה הסימן שאלה. אוקיי, אני מציב בנוסחה. 78,732 שווה 120,000 כפול 0.9 בחזקת T. ועוד פעם, בעיקרון לנחש פתרון, מי שרוצה גם עם שיפט סולף תקבלו פתרון מדויק, זה גם בסדר. אבל פשוט תנחשו, T שווה 1, עד שזה יצלוף לכם. להציב במחשבון את אחד מהT'ים האלה, אחד מהם יעבוד. בואו נראה איזה T עובד פה. ארבע. T שווה 4 זה התשובה. תגיד, זה יוצא בול? זה יוצא בול בול? כן. גם אם זה יוצא בערך, אתה נותן את התשובה. כי גם תבין משהו, אם יגידו לך שהתשובה היא 4.08, זה אומר שזה 4 שנים.0, זה כמעט 4 שנים. אז זה לא אכפת לי אם זה 4 שנים ופסיק. זה בערך 4 שנים. הרי כל התרגיל הזה הוא... הרי זה אומדני, מה זה יורד כל שנה ב10%? זה לא... בול. אומדן כזה. בערך, כן. צאו החוצה, אני כוח.